30 שניות במכונית, אני נוסע ומביט על הגדולה והקטנה, רבות של מי הגומיה. כשהעיניים נפתחות הם מתחילים עם הצרחות, היא מציקה ומעליב, תמיד מוצאים על מה לריב. אבי היה רק מסתכל או מאיים עם הסגל, אם רק אחלום לתת סתירה, ילדי יזמין לי משטרה. קרב בבית על תשומת לב, הם רבים על המחשב, לא נעים מהשכנים, ההורים חסרים המריבות, מלחמת אחים ואחיות. אותה חולצה אותה תמונה, אבל עדיין יש קינה, אוהבים את הילדים, הלוואי היינו רווקים. כמה אפשר לדבר איתו שלא ירביץ לאחותו, בין הבטחות לנדרים את כל הבית הם שוברים, ובעיניה של אשתי רואי אני מבינה אותי, אני לשקט מתחנן, לכל דבר עונה בכן. רב בבית על תשומת לב, הם רבים על המחשב, לא נעים מהשכנים, ההורים חסרים המריבות, מלחמת אחים ואחיות. קרב בבית. אני לא אשיר. תעשה...